כמו משטר צבאי היה היום בנתניה, אבל מדובר במשטרה. האזור סביב למגרש של מכבי נתניה הוכרז אזור סגור לכלי רכב, וההוראה נשמרה בכבדנות, בהרבה כבדנות. בכלל הייתה היום תחושה של מראות וחילים שלקוחים מאזור אחר, סיפור אחר לחלוטין. 230 שוטרים גויסו כדי לשמור על הסדר, ואיתם גם כוחות גדולים של משמר הגבול, מצוידים היטב לקראת כל אפשרות. מסביב למגרש הרבה כחול. שבועיים לאחר האסון הגדול בשפי, הוחלט שלא לקחת כל סיכון. ויש לומר, הסדר נשמר היטב לפני המשחק. אבל משהו חסר לנו כאן. איפה הקהל הגדול? כבר מחוץ למגרש יש הרגשה שלא נוהר לכאן המון גדול. ליד השערים השוטרים, בהתאם לאווירת היום הזה, עוסקים בסדרנות. ובסך הכל, גם ליד השערים, חוץ מלחץ קל מוכר בכדורגל שלנו, די שקט. בואו נעבור אל המגרש עצמו, אל יורם ארבל, דקות לפני פתיחת המשחק. הקבוצה באה לכאן משפעים, שם שהוא השחקנים כדי להתרחק מן ההמון הסוער. יש אווירה שקטה בחדר הלבשה של נתניה. המאמן שיהיה פיינגבום מאפשר לנו שהייה קצרה ואחר כך מבקש, עד כאן, תנו לשחקנים להתכונן בשקט. ומן העבר השני, מכבי חיפה. המציע לפקוביץ' אומר לנו חדר ההלבשה כן, אבל רק לאחר המשחק. בשלב הזה, הדלתות סגורות. ורק יוסי קרמר, שנשאר מאחור רגוע, הוא מוכן לומר לנו מילה. לא פעם ראשונה, ב-4-5 שנים האחרונות שאנחנו מגיעים למצב הזה, אבל מקווה שיהיה בסדר. תצליחו, תודה רבה. קודם כל רגיעה, שקט, שימצאו את עצמם, ואני מקווה שהם יציגו הצגה נכונה. ומה אתה עושה בכל ההצגה הזאת? אני יותר עצבני מהם. כן, למה? למה החניך שלי פה, ואני עצבני. מי זה החניך שלך? יורן. סגנון נראה את זה במגרש, אין סגנון. עכשיו זה הכל מלחמת כוחות, מלחמת מתח, ו... מקווה שננצח, זה מה שזה. זה הסגנון היחיד לנצח. העצבים מדברים עכשיו, נכון? רק העצבים, ולמי שיש יותר ניסיון ובגרות יכול לנצח את המשחק הזה, על ידי משחק של עצבים וכל מה שקרוב בזה. אז תצליחו. תודה רבה. תודה. מכבי חיפה חוזרת אל חדר ההלבשה שלה וחוזרת בגדול. השמחה הזאת היא טובה, אבל היא אולי מעט מוקדמת. יש לנו עוד 3 משחקים. אני מאמין שאם ננצח במשחק הבית הבא, אנחנו נהיה אלופים. מה עושה אתכם במחזורים האחרונים? אתם משחקים טוב, מה עושה את זה? תראה, אני חושב שבראש ובראשונה הקבוצה מאוזנת בצורה יוצאת מן הכלל. השחקנים לא היו במתח יותר מדי גבוה, במתח שצריך להיות. וזה מה שבעצם ניצח את המשחק, גם הגול שנתנו בדקה הראשונה. טוב, תראה, היה משחק על חיים ומוות, אין ספק. מי שמנצח לוקח אליפות, ואין ספק, התכוננו טוב, ואני מאושר מאוד בשביל כל השחקנים, בשביל כל ההנהלה, בשביל כל האוהדים שבאו לו פה, ובשבילהם אנחנו נלחמנו, רק בשבילהם. מה לגבי עצמך? שיחקת מצוין, זה אני בכושר טוב מאוד השנה. ואין ספק שחלק, אולי חלק קטן מאוד שאני מההצלחה של הקבוצה שייך לי, והיתר של כל השחקנים. ואחרי השמחה, מעבר חד, עכשיו תמונות אחרות לחלוטין. זהו חיים לוין, שוער העבר ועובד היום עם שוער מכבי חיפה. לדברי סגן ניצב זאב אבן חן, פגע לוין בדרכו לחדר ההלבשה בחבר הנהלה של נתניה ובשני שוטרים, וזאת כי סירבו לאפשר לו להיכנס לחדר ההלבשה. ואם אתם לא שומעים כלום, זאת לא תקלה. מישהו דאג לחתוך את כבל המיקרופון של איש הקול שלנו. הנה כך היום ליד חדר ההלבשה של מכבי חיפה, וזהו הכבל החתוך של איש הקול שלנו.
ועכשיו עם מיקרופון חדש, מחוץ למגרש, חיים לוין מובל למעצר. וסגן ניצב אבן חן מוסר לנו, חיים לוין עדיין במעצר ברגעים אלה. עוד מוסרים לנו מן המשטרה כי שוער העבר התפרע בניידת ופגע בשוטרים בדרך לתחנת המשטרה. אז מה? מה קרה? חיים לוין פשוט ניסה לאחר המשחק להגיע לחדר הלבשה של השחקנים. באופן טבעי היה קצת מורגש, ניסה להיכנס, ניסו לעצור את האנשים, אנשי מכבי חיפה, בכניסה מסודרת. הייתה שם מהומה קטנה. לפי דברי השוטרים, הוא אמר מילה לא יפה לאחד השוטרים. כתוצאה מכך, ביקשו ממנו לשבות לתחנה ולמסור כמה מילים בנושא הזה. אנחנו מצטערים, לא מתאים למכבי חיפה, ומקווים שחיים לוין מיד ישוחרר. בכל מקרה, תמונות קשות היום שמעורב בהן שוער העבר של הנבחרת הלאומית. ועוד תמונות קשות לאחר המשחק. אוהדי נתניה המתינו כאן לשחקני חיפה, ולא כדי לטפוח להם על השכם כמובן, והמשטרה מפעילה אמצעים כבדים, כבדים מאוד, כדי להשתלט על ההמון. שמונה אנשים נעצרו במהלך האירועים האלה שלאחר המשחק, רובם שוחררו כמה שעות לאחר האירוע. ולאחר הכל זה נראה כמו אזור שלאחר קרב. משטרת ישראל נגד אוהדי הכדורגל. שני משחקים נוספים נערכו בבית העליון בליגה הלאומית.